אל תכריח אותי לעשות דברים נגד מצפוני, נגד הדת שלי, נגד היהדות שלי, נגד האמונה שלי, אחי. אתה לא אמור לפחד מבני אדם. יש אנשים שהם דורסנים, הבוס, ברוך השם יש לי בוס אחד, ישתבח שמו לעד אחד בשמיים. אבל אם יש לך בוס, אחי, אוי ואבוי אם תראה לו חולשה. זה המון קורה, המון. אם רואים אותך חלש, אחי, ינסלו לך את המעיים, ינסלו לך. אם רואים שאתה חלש, אם הבוסית שלך רואה שאת פריירית, את לא מפחדת מהבוסית, את מכבדת את הבוסית, את לא מפחדת ממנה, תפטר אותך, ישתבח שמולד ותצאי יותר טוב. אני לא אומר לך להתגרות בה. עכשיו מחר את באה לבוסית שלך, אני לא מפחד ממך. אני לא רואה אותך. לא תעשי את זה, לא צריך להתגרות. אבל לא לפחד. למה אני לא מפחד, אחי? אף אחד בעולם לא יכול לגוע בשערת זקני וראשי, בלי בורא עולם, ובורא עולם אוהב אותי, והוא לא ייתן לאף אחד לגוע בי. הוא לא ייתן לאף אחד לגוע בי. ולאף אחד להרע לי, ינסו מהיום עד מחר, ישתבח שיקפצו להיבליה ויחזרו, אחי. לא רואה אותם ממטר. למה? כי השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, ישתבח שמו לעד, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד